פעימות הלב, קטעים נבחרים משיעור בוקר עם הרב לייטמן. למה נראה שעל חלק הסביבה משפיעה ומקרבת אותם, ועל חלק הסביבה משפיעה וזורקת אותם? מה קורה כאן? רב, הסביבה משפיעה על בני אדם. הכוח העליון נותן מקום לאדם להתפתח בהתאם לגורמים הפנימיים שלו. הבורא לא אומר לך שום דבר חוץ מלהראות לך כמה אפשרויות יש לך. יש כאלה שנדבקים בסביבה ויש כאלה ש... שאלה, מה זה אומר שנותנים לאדם יותר ממה שהוא מסוגל להתגבר עליו? רב, מהשמיים נותנים לאדם, מגלים לאדם לפי הכוחות שלו, לפי הכלים שלו, ואם הוא לא מסוגל, אז מגלה חולשתו, שלא מסוגל לשלם על התיקון. שאלה, מה האדם צריך לבקר את עצמו, לשאול את עצמו, כדי להתקלל בצורה פנימית יותר, בעשירייה, בסביבה? הרב, להתקלל בסביבה זה נקרא שאתה צריך להרגיש את הסביבה, להרגיש את פנימיותה, ולהשתדל להתקלל בה למעלה מהדעת, שהשכל שלך לא ישפיע, לא יפריע לך להיות דבוק בסביבה. שאלה, מה זה אומר להיות דבוק בסביבה למרות שהשכל והרגש שלי מתנגדים? רב, אם מתנגדים, אז אתה צריך לעבוד על זה. יש לך כבר הבחנות. מה נגד ומה בעד. וכך אתה מתקדם להיות קרוב לסביבה. אתה בודק, יש לך מנגנון שאתה יכול לבדוק את עצמך ואת הסביבה, ולראות אם זה בשבילך או לא בשבילך. הסביבה נותנת לך אפשרות להתקדם בשביל שלה, בדרך שלה. שאלה, איך אדם מזהה את השביל שהסביבה מטווה לו בזמן שהוא מתנגד לה? רב, משתדלים להתחבר עם הסביבה. אם רוצה להישאר בכיוון זה, צריך לבדוק מטרה. בסדר?